דרכים ולא בדרך הקוצים. כל הכבוד. קרן, הרבה מזל טוב ליום הולדת 50, מחליפים קידומת, את נכנסת למועדון, אז מאחלים לך הרבה בריאות ואושר, תמשיכו להיות משפחה מקסימה, אנחנו אוהבים אותך, ותבלי יפה בחול, נתנו לך מתנה יפה אני רואה, אז רק בריאות ואושר, הרבה מזל טוב, אוהבים אותך. אילליקה. היי קרן, רציתי לאחל מזל טוב. עברנו דרך ארוכה מאז הפגישה שלנו הראשונה בתל חי. לשנייה אחת בספרייה וזהו, נהיינו חברות לחיים. אוהבת אותך מאוד, מאחלת לך המון המון בריאות, אושר והרבה הרבה נחת. זהו, מתה עלייך. קרן היקרה שלנו, מה לא נאמר עלייך? קרן שמש, הפרח של המשפחה, האהובה שלנו, הצדיקה, יש לנו עוד מלא דברים טובים להגיד. אז מה שחשוב שאנחנו אוהבים אותך, שאנחנו שמחים שאת הדודה שלנו, שאת גיסתנו, שאת אימא של כולנו, ושיהיה לך הרבה אושר, הרבה שמחה, הרבה בריאות, הרבה אהבה, ותהני מהסביבה שלך ובעיקר מעצמך. תתחילי ליהנות, זה החיים. זה הגיל שמתחילים ליהנות. אחותי האהובה, קרני, קרנינה, קרן שמש, שוב כמה אני מתרגשת. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. בעיקר שתתחילי לדאוג לעצמך וליהנות, ומכל מה שהשקעת עד עכשיו. אוהבת אותך בכל נשמתי, תמשיכי להיות יד ימיני. שיהיו לך חיים טובים, מאושרים, בבריאות, והרבה שמחה. דודה קרן המדהימה, רציתי לאחל לך מלא מזל טוב, מלא בריאות, מלא נחת והצלחה, שתמשיכי להיות כזאת דודה מדהימה לכולנו, ואחות מדהימה לאבי, רפי, מקסים ולילך וזיווה. וזיווה, הפרח השני של המשפחה. סתם לא, שתיכם אחת. אבל באמת תודה על מי שאת בשבילנו, ותמשיכי להיות מי שאת ולהשקיע עם הריצות גם, את תפסיקי. וזהו, אוהבים אותך עד 120. ואיך דודה קרן אומרת? 5 עלייך. מזל טוב דודה קרן שלנו, אחותי האהובה והטובה. גיל 50, אבל הספקת מהמם ומדהים, ואין עלייך, את באמת באמת, כאילו, כל מה שאפשר להגיד ויותר. את מוכשרת ואת טובה בצורה נדירה, ואת אהובה ודודה אחת המיוחדות שיש. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך שתמשיכי